What is this we're hearing? Our troops in the canal. They're surrounded. These are the fortifications where the boys are trapped. Brad and his tank division will push forward across this plain, smash through the Egyptian line, and relieve the strong points. The counterattack is starting. כאן לכאן, מזהה כמות גבוהה של כוחות אויב לכיווני. כאן 3, יורים עליי משלושה כיוונים, ויש תנועת אויב לכיוון ציר קראוזה. עבור. אני אומר שנית, אני לא רוצה לעזוב את המקום שלי, זה בלתי אפשרי, עבור. מה זה היה? הוא ראה את זה? אני חושב שזה מכוחותינו. זה לא שלנו, זה לא כאן. אני שומע את השריקה של זה. מה זה הדבר הזה? זה לא ירי מתכבד, זה RPG. מאיפה זה מגיע? אני לא רואה כלום. לגאגי, הטר שלי נפגע. זה טילי סרגל חדשים. וזמנות, זה מערב, אני מפסיד את כל השטח. עמוס, תכניס פגז, שתמיד יהיה פגז בקנה, אנחנו במכבים. לא, אש. לסגת, יש פה גשם של סאגרים, לסגת. ירי של מאות סאגרים, אנחנו בקו האש, לסגת. כאן קודקוד, תכניסו בהם אש. למה אתם מחכים? אין ירי, נתקע פגז. כאן קודקוד, אף אחד לא נסוג. תחזרו לרמפות שלכם ותדפקו בהם אש, ברור? כל הצוות שלי מחליט, אין לנו שום סיכוי. חשוב שתסגרו את הציר, לא לסגת. זו פקודה, אני חוזר, לא לסגת. אני רוצה שתבוא תגבור, אם זה אפשרי יבוא. כאן קודקוד, האויב חדר. כאן קודקוד, שפרו עמדה ותסגרו את הציר במיידי, לעבור. המפקד שלי מת. אתה מת, אני נוצא. בבקשה תשלחו לנו עזרה. אני לא רוצה למות. אני רוצה הביתה. الصهاينة كلهم ماتوا. احنا مسيطرين سيطرة كاملة على المنطقة. كل الاحترام ليكم وللجيش المصري.